לא תקלל חרש. מה אכפת לו לחרש אם אתה תקלל? תצעק עד לשמיים. הוא בין כך לא שומע אותך, לא מצטער, לא סובל, לא כלום. מה אכפת לך? מה אכפת? למה הקדוש ברוך הוא נתן את המצווה הזו? הרמב"ם מתאים אותה שהיא כלפי המקלל, לא כלפי המתקלל. כי המקלל כשמעורר את רגשותיו, בהתחלה הוא רוצה לאבד, לשבור את הכלים שלו כדי להרגיז אותו. והתכונות הללו מתפתחות בליבו, את הרגש הזה, עד שאפשר להרוג אותו. צריך להרוג אותו. אבל להרוג אותו, לא סתם להרוג אותו ולזרוק אותו, אלא צריך לשתות את דמו. ולכן התורה מנעה את כל זה, ואמרה לא תקלל חרש, אפילו על הכללה, שאין בה שום נזק לחרש, אף על פי כן הנזק לך יותר מאשר לחרש. 99% מהעולם חסרי דעת, מה נעשה להם? הרמב"ם אומר, אם תאמר לאדם, אתה רוצה לדעת דברים נעלים, כמו לך בטח, אבל בתנאי שתשקה לו את זה, תפתח בקבוק ותשקה אותו. אבל תאמר לו, אתה צריך להיות נעור בלילות הרבה זמנים כדי ללמוד הקדמות, כדי ללמוד מדעים, את זה אני כבר לא יכול. יש הרבה ספרים, כל אחד כתב מנקודת מבטו, כי הרמב"ם כמו ראי, כל מי שעומד נגד הראי רואה את עצמו, אבל לדעת מי הרמב"ם עצמו, כל אחד יכול לראות אותו אחרת. אפילו פרצופות, פסלים לרמב"ם, יש 13 פסלים שונים, דמויות שונות לגמרי, וכולם כותבים זה הרמב"ם. יש גם כמה קברים של הרמב"ם. איך הנקבר אינני יודע, אבל יש במצרים, יש בטבריה, יש בכמה מקומות. אני מסכים שהוא יבוא לקבר שלי, אני לא אלך לקבר שלו. כל מה שעשיתי להנאתי, שאני עובד בהם אני נהנה, אם בני אדם נהנים או לא נהנים, זה אינני יודע. זה לא מעניין אותי כלל, בעיקר עשיתי את שלי. מי שבא לשמוע שומע, מי שלא יהיה בא לשמוע לא שומע. לי אין תלמידים, לי אין רבנים, יש לי רק הרב הזה. הזקנה היא לא באה מכיוון אחד, באה מכל הכיוונים. כשהיינו ילדים הביאו לנו ספרי לימוד מצרפת, בעברית. יש אחד הסיפורים, היה זקן מופלג, כבר כפוף, כולו לבן, נכנס לאמבטיה, בא אדם צעיר, פתח איזה בקבוק, יצק עליו, הוא יצא בחור צעיר. אמרתי את הסיפור, אני יודע, אבל את הבקבוק הזה, איפה מוצאים אותו?